רוצה להציע נקודת מבט שאומרת שגם אם יש כאב וגם אם יש מצוקה, יש אור. והאור מאפשר לך לראות הכאב. אתה לא יכול להגיד, אי אפשר, זה בלתי נתפס שיש רק כאב בלי אור, שיש רק חושך בלי אור, שיש רק צל בלי אור. זה לא יכול להיות. אין מציאות כזאת. בהכרח, גם אם יש כאב, יש שם אור שמאפשר לך לראות את הכאב. בהכרח. זה כמו, כמעט אני יכולה להגיד, זה כמו מתמטיקה, אלא אם כן אני לא רואה טוב. אם יש שם מישהי, היא לא יכולה להיות רק משהו לא טוב. יש משהו שגורם לי לראות אותה. גם אם היא ילדה קטנה עם זיכרון מלפני 50 שנה. אין. אין רק כאב. וגם אמרנו לפני כן, אנחנו קצת חוזרים. זה בא ביחד. המדיסין והדזיז נקרא לזה, או הכאב, זה אותו דבר. זה דבר אחד. זה בא ביחד. זה בלתי נפרד. זה רק הגדרה של אותו דבר. פעם אחת אתה מגדיר את זה בתור בעיה, פעם אחת אתה מגדיר את זה בתור מתנה. זה תלוי באיזה תודעה אתה נמצא. For more information about classes, online teachings and more videos, please visit www.amarhomaya.com.